במדרש מובה שיעקב אבינו המובחר שבאבות. הבחור שבאבות זה יעקב, שנאמר כי יעקב בחר לו, ישראל לסגולתו, נבחר על ידי הקדוש ברוך הוא. למה יעקב אבינו הוא זכה לתואר הזה שנקרא בחיר האבות? למה דווקא אצלו הופיע השם ישראל? אצל האבות הקדושים האחרים יש להם שם אחד, אצל יעקב אבינו יש יעקב וישראל. ולמה דווקא מיעקב אבינו התחיל עם ישראל, ולא מאברהם ולא מיצחק, למה דווקא מיעקב? שימו לב, קודם כל צריך להבהיר ולהסביר, כל האבות, שלושת האבות שיש לנו, כולם קדושים, כולם טהורים, כולם מובחרים, כל אחד בעניין שלו. כשחזל אומרים שיעקב אבינו היה הבחור שבאבות, זאת אומרת שאצל יעקב אבינו הייתה נקודה מיוחדת, שהיא לא בלטה אצל שאר האבות. כמו שאצל אברהם אבינו היו תכונות מיוחדות שלא היו ביעקב וביצחק, וכמו שביצחק הייתה איזו תכונה מיוחדת שלא היה לא באברהם ולא ביעקב, ככה ביעקב הייתה תכונה מאוד מיוחדת שלא היו מצויים באבות האחרים. אצל האבות האחרים ציינו את זה במדרשים אחרים. יעקב אבינו, מה היה כל כך מיוחד אצלו? יעקב אבינו היה מיוחד כי הייתה לו יכולת להכיל מציאויות שהן שונות והפוכות. אם נסתכל במסכת חיים של יעקב אבינו, נראה שהוא התמודד בחיים שלו עם כל מיני דברים שהם שונים לחלוטין אחד מן השני. מציאויות שלא מתאימות לו בכלל. למה אני מתכוון? מה כתוב על יעקב? יעקב היה איש תם יושב אוהלים. היה ספון בבית המדרש של שם ועבר 14 שנה. יושב בבית המדרש ולומד. מה היינו מצפים מאחד כזה נבח? איך הוא התמודד עם עשיו? איך הוא התמודד עם לבן? הוא בבית מדרש 14 שנים, מה הוא יודע? אבל למרות התמימות שלו, אנחנו רואים שבין התמימות שלו לבין מה שהוא פועל בשטח, אין הרבה, יש שני דברים שונים. הוא נאבק עם אח כמו עשיו, הוא ידע איך לקחת ממנו את הבכורה בצורה חכמה, בצורה ראויה, וגם להתפייס איתו בסוף החיים שלו, למרות שהיה איש תם, אנחנו חושבים תמים נבח, לא. גם יעקב אבינו ידע איך אפשר לחיות לצד דוד כמו לבן הרמאי. הערמי, הערמי זה רמאי, זה אותם אותיות. הוא עבד אצלו ביושר וגם לקח ממנו את השכר שלו. עם חמור אבי שכם שעשה מעשה נורא לדינה ביתו, הוא ניסה להגיע גם להסדר והוא גם הצליח. ובסוף ימיו גם נפגש עם פרעה מלך מצרים וברך אותו. כמו כן ליעקב אבינו מה היו? היו ארבעה נשים ו-13 ילדים שבוודאי כולם שונים ומיוחדים, כולם צדיקים, קדושי עליון, 12 שבטיה. ובניגוד לאברהם וליצחק שלהם היו רק שני ילדים ורק אחד מהם המשיך את דרך השם, אצל יעקב אבינו מיתתו שלמה, 12 ילדים כולם צדיקים. מה הולך אצל יעקב? בנפש יעקב יש דבר מיוחד, הנפש של יעקב היא רחבה מאוד, יש בה מרחב גדול שהיא כל כך גדול שהיא יכולה להתמודד בצורה נכונה עם כל המציאויות והמורכבויות והפכפכות שהוא נקרא אליה במהלך החיים שלו. תראו איך הוא מתמודד, איזה התמודדויות, עם איזה אנשים, בן אדם אחר היה מתפרק במציאות שלו. לקחו לו את אשתו, עבדו עליו, והוא עובד עליו בשכר, ועשיו הרשע זה אח שלו, והוא מתמודד עם כולם למרות שהוא לכאורה איש תם יושב אוהלים. יעקב אבינו קיבל את השם ישראל, מתי הוא קיבל את השם ישראל? אחרי שהוא נאבק עם המלאך. אחרי שהוא נאבק, מי זה המלאך? זה היה שרו של עשיו. ואמר לו המלאך, ויומר לא יעקב יאמר עוד שמך, כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. זאת אומרת ששרית זה היית במקום, אתה גם היית עם אלה וגם היית עם אלה. יעקב אבינו קיבל את השם הזה בזכות, הנה זה ההסבר, היכולת שלו להכיל מורכבות של אלוקים, עם אלוקים, שרית עם אנשים. זאת אומרת גם להיות מצד אחד איש תם, יושב אוהלים, לומד בישיבה, הולך בדרך השם, ומצד שני שרית עם אלוקים, אבל גם עם אנשים, להתמודד עם טיפוסים שונים בעולם, כמו לבן, כמו עשיו, כמו חמור, כמו פרעו, אנשים מסובכים לגמרי, להתחתן עם שתי נשים, עם שתי שפחות, להיות אבא ל-13 ילדים. זה היתרון של יעקב אבינו. למה קוראים לו ישראל? לא יעקב יאמר עוד שמך, כי ישראל, כי שרית, הצלחת להיות גם בדרך השם עם אלוקים, וגם עם אנשים אתה מסתדר. יש אנשים שהם בתוך התורה, אבל תביא אותם לחיי העולם. הרב עובדיה, אשתו שלחה אותו לקנות חלב במקולת, הוא חזר אחרי 3 שעות, אמרה לו, איפה חלב? אמר לה, שכחתי מה ביקשת מהם בכלל. הוא מצוי בתורה, חיי העולם לא... אבל יעקב אבינו היה מצוי גם בתורה וגם בחיי העולם. לפי הדברים האלה, אנחנו מבינים למה דווקא מיעקב היה צריך לצאת עם ישראל. בגלל שהאומה שמורכבת מכל כך הרבה כוחות, שהכוחות האלה הם שונים ומגוונים, היא יכולה להיווצר רק מאחד, שיש לו כוחות, שהכוחות האלה הם באים מבן אדם שיש לו נפש, שהיא רחבה והיא צבעונית והיא מגוונת, אחד שיכול להתמודד עם החיים. אנחנו נוצרנו מיעקב, יעקב נקרא ישראל, אנחנו עם ישראל, מגוונים בגלל הגיוון של יעקב אבינו. זאת אומרת, לסיכומו של עניין, כל האבות היו
מיוחדים ובחירים, אלא בכל אחד הייתה נקודה מיוחדת שבלטה אצלו באופן מיוחד. התכונה המיוחדת של יעקב אבינו הייתה יכולת להכיל מורכבויות, ולא רק להכיל, אלא גם להצליח למזג ביניהם, ולחיות בהרמוניה ובשלווה ובשלום עם כולם. וגם השם שלו, ישראל, ניתן לו בזכות הכישרון הזה. כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל.